עשה אותו גם כן כפרי, באותו המסגרת שעשו את הזה, אז יגאל אלון נפצר, הם נסו להרים, עשו את האבן הזאת, הביאו את האבן הזאת הנה, הוא אומר גם כן כפרי, אמר שיגאל אלון היה כמו האבן, האבן המזלת עליו, אבן ישראלית, תראו את האורכים שיש בה, זה הכל טבעי, והמיוחד היה, שיגאל אלון, שם משפחה אלון, שתלנו פה אלון עומד, שתלנו עוד פעם אלון עומד, בסוף הבאנו אלון מיוחד ועשינו לו פה ניקוז כי אלון צריך האדמה פה מאוד כבדה וחנקה אותו וזה גם אלון מיוחד והוא הצליח לשמחתנו, זה האלון השלישי כמו שאומרים מה? אלון הביצות, כי הוא יכול להיות בתוך מים הרבה. מאחורה יש כאן את שני הקברים של אבא ואמא. אני זוכר שאמא הייתה בחיים ואבא אמרו, אנחנו רוצים להיקבר ליד יגאל אלון. והשאירו להם סיבו את החלקה הזאת, כי הם היו חברים מאוד מאוד טובים. אמנם יגאל אלון היה יותר צעיר ולא נחשב, כן, הוא היה תינוק שהגיע מכדורי, מחזור ראשון של כדורי. אבל היה קשר מאוד מאוד אמיתי בין ההורים לבין יגאל ואחרי שהוא נפטר, הם נכתבו הרבה אחריו, הם נכתבו קרובים וכל פעם שאני כאן לוקח אבן מאמא ואבא שם את זה מיגאל לוקח מיגאל אבן, שם את להם בילי, איזה מין אלון זה? זה אלון הביצות חברים, אומרים שבלוויה של יגאל אלון, משה דיין ישב בצד ובכה בשקט, לא דיבר עם אף אחד ובכה, משה דיין, אני חושב, הזמנו בעצמו, מת כנראה לי, כן אומרים שהיה לו חור שחור במקום של האנשים יש מצפון אבל בלוויה של יגאל ישב בשקט ובכה וזה מעניין, שני היריבים האלה הוא בעצמו נפטר תוך, אני חושב, שנה או שנתיים. אני הייתי בלוויה, משה דיין היה באמת במצב זה, היה לו משהו, היה לו כבר סרטן. אחרי זה הוא נפטר, אבל הוא היה נראה מאוד מזועזע, מאוד מזועזע. זה נקרא, ממה הוא נפטר? אומרים שהוא נפטר מכל החיילים שלו והחברים שלו שהלב שלו לא עמד יום כיפור. לא, יום כיפור. מלחמת ישראל לפני זה. מילה באמת על יגאל אלון. על יגאל אלון באמת ממש ממש בקצרה. יגאל אלון בגיל 31 הגיע לפסגת הקריירה שלו. הוא היה דמות, קודם כל הוא בלי שום ספק, לא משה דיין ולא יגאל ידין בזמן אמת, בסוף 48 יגאל אלון זה עם הצבי של תש"ח הוא היה מן גיבור ישראל שכזה דמות נערצת, הצבר יפה התואר שהביל אותנו לניצחון מהמצב הכל כך מתוח וההרגשה הזאת של החורבן בעת הפלישה, מה שאנחנו קוראים פלישת המעצמות ב-15 למאי 48 יגאל תוך כמה חודשים לקראת סוף 48 מביא אותנו למצב שאנחנו מתחילים לכבוש לתוך סיני והדבר היחידי שעוצר אותו זה המתכן שאומרים לו יגאל תעצור עד כאן אתה הורס לנו את היחסים הבינלאומיים עם כולם ויגאל גם בתור המתכ"ל הוא מתנהג כמו איזה שובב כזה הוא קודם כל הוא כל הזמן מותח את הגבולות עם ידין ובן גוריון הוא כובש ואחרי זה מקבל אישור בדיעבד על הכיבושים שלו דמות כזאת היא מאוד אומרים שהכריזמה שלו הייתה משהו כל כך טבעי שהחיילים פשוט הריצו אותו עשו מה שהוא אומר לא מתוך איזה יראה לא מתוך איזה פחד אלא פשוט מתוך אהבה עשו מה שהוא אומר כי אהבו אותו והיה לו אומרים גם איזשהו חום אנושי כזה שפשוט גרם לאנשים להריץ אותו ולאהוב אותו גם לפקודים שלו וגם לאנשים שהיו מפקדים שלו הריצו אותו ואהבו אותו דמות מאוד מאוד מיוחדת
את ה-32 השנים הבאות שלו, עומד בגיל 64, הוא עשה בפוליטיקה, שהוא שירת בתפקידים שר החוץ, שר העבודה, ואיפה שהוא שירת בכל תפקיד הוא עשה את... סגן ראש הממשלה. סגן ראש הממשלה, אבל הוא לא הגיע להיות רמטכ"ל, והוא לא הגיע להיות ראש ממשלה. הוא הקים את קריית ארבע, זה הכי חשוב. נכון. יגאל אלון באמת תמך ב... הוא הקים את, לא רק את קריית ארבע, אלא גם את ההתיישבות בתוך חברון. לא רק, הוא את הלל סדר הראשון שהיה, הוא מאלה שעזר שם. למרן פארק. זהו, 32 השנים הבאות, הוא כבר בתור פוליטיקאי, הוא קצת, היה לו יותר קשה בשדה הפוליטי שם, זה כבר מגרש של קרישים. אבל באמת דמות נערכת ונהדרת, שפו יגאל, אנחנו ממשיכים, יש לנו שעה הליכה רצופה עד לתל כינר בלי הסברים, פשוט שעה אנחנו הולכים לאורך קו החוף בחצי העקרוני של בקעת גינוסר, ואנחנו נדבר על בקעת גינוסר כשנהיה בתל כינר. תנסו לא לפתוח פעם.